באמת תודה רבה על המילים החמות. אני מרגיש פה בבית, אתם יודעים למה? כי אני ליברל, זה הכל, הכי פשוט שיש. אני מאוד פשוט ומאוד קל לי. שרן, שיהיה לך המון מזל טוב, ולימיר, לזה שבירכת למעלה, אני אומר לך, גם אני אומר לשרן, אנחנו במקום טוב, לא צריך יותר מדי למעלה, אנחנו במקום טוב שאפשר להשפיע, אפשר לעשות. מה שיקרה בעתיד, איך אומרים, בעזרת השם, אלוהים דואג לזה, אנחנו נסתדר. אני רוצה להגיד כמה מילים, ובאמת מתחבר גם למה שאמיר אמר. נושא חוק הספרים, אני מקבל תמיכה מאוד גדולה דווקא בקרב חברי הכנסת, וגם, אבל יש אופוזיציה. במקרה הזה האופוזיציה היא גם בחברי הכנסת, השמאל מתנגד לזה, ואנחנו נלחמים בו. השרה מירי רגב, בעקבות הצעה חוק שלי לביטול החוק, הקימה ועדה. בוועדה הזו אני הלכתי ודיברתי, הייתי לדעתי הראשון שנכון אלעד, הייתי הראשון שהציג בפני הוועדה, ואני אומר לכם שישבתי שם בוועדה, והמנגנון בשלו. לא רוצה לבטל. יש ממונה שבודק את הנתונים, יש כל מיני אחראים, יש יועצת משפטית. תשמעו, זה לא פשוט, אני נלחם על זה, אבל צריך את הכוח שלכם. אתם צריכים להיות שם, אתם צריכים ללחוץ על השרה מירי רגב בכל הכוח בעניין הזה, וזה לא ילך, אם אני לבד לכם זה לא יצליח. אז יש פה הרבה חבר'ה צעירים, וזה חשוב מאוד, והשילוב הזה בין הצעירים למבוגרים הוא מאוד חשוב, ואני אומר לכם, ואמרתי את זה גם בכנס אחר שהייתי, חבר'ה, תפקדו את הצעירים, תביאו עוד אנשים צעירים לתנועה, אנחנו צריכים יותר ויותר אנשים שיהיו מעורבים. אז המאבק הזה הוא דוגמה למאבק אחד. אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה למאבק שאני הצהרתי שאני הולך בכל הכוח לדחוף אותו, וזה נושא החקיקה בנושא המאגר הביומטרי. אני לא רוצה להיות במאגר הביומטרי, נקודה. יש, וישבתי עם השר סילבן שלום. דרך אגב, אני תמכתי בבקשה שלו להאריך את החוק ב8 חודשים, כי אמרתי זה הדבר הכי לגיטימי שיכול להיות. מגיע שר חדש, אי אפשר לצפות ממנו שביום אחד בלי שהוא מבין מה שהוא עושה ייקח החלטות לפה או לשם, אבל אמרתי לו דבר אחד מאוד פשוט. אני מבין את הדרישה דרך אגב של הרשויות, שב"כ, משטרה וכל אלה שהם יהיו מאוד שמחים שיהיה פה מאגר כזה. כנראה יכול לעזור להם לפתור כל מיני דברים. אבל בסוף יש גם לנו כאזרחים זכויות, ויש גבול לכמה שהעין של המשטר יכולה לפקוח עלינו. אני אמרתי לו, אתה רוצה שנצביע בעד זה? המאגר צריך להיות בחירה. מי שרוצה ילך, מי שלא רוצה לא. אל תכריחו את אזרחי מדינת ישראל. זה לא הדרך. עכשיו אני הולך להוביל את המאבק הזה, אני מקווה שנצליח לשכנע שזה הכיוון, כי בסוף יש גבול. אני חושב שהמדינה לא צריכה להגיע למצב שהיא מחזיקה טביעות אצבעות ותמונות של כל אחד ואחד מאיתנו. אני חושב שזה, לא ניכנס עכשיו לעומק של העניין הזה, הנושא מאוד רגיש ובעייתי, ובעיניי כשאני מסתכל על חופש האזרח ושאני רוצה שאני ארגיש כאדם פרטי במדינה, זה דבר מאוד חשוב. נושא השלישי שאני רוצה להתייחס עליו זה מתווה הגז. אני השקעתי הרבה מאוד שעות במתווה הגז, גם בפגישות עם השר שטייניץ, גם עם יוג'ין קנדל וגם עם המבקרים מהצד השני. נפגשתי גם עם דוידי גילו ועם אפילו אזרחים שרצו להיפגש, שהם מאוד התנגדו למתווה הגז, עשו חוגי בית, ישבתי איתם, דיברתי, ובאמת ובוועדת הכלכלה שמעתי את כל הדעות וכל הדברים, ואני אומר לכם דבר אחד, וזה לאור זה שנמצא גם המאגר המצרי. אנחנו את מאגר לוויתן חייבים לפתח. זה המסר, זה השורה התחתונה, חבר'ה. מי שלא מבין, 4752, זה, אנחנו צריכים את המאגר הזה. עכשיו, דרך אגב, אם המאגר המצרי באמת יפותח, זה יכול להיות שזה יעשה לנו טוב. למה זה יעשה טוב? כי המתווה הזה הרי בא להגן עלינו בפני חוסר תחרות. ברגע שיש מאגר מצרי, שצנרת דרך אגב כבר קיימת, עובד, אז זה מכניס תחרות. אז בעצם יכול להיות שאוקיי, בנינו במתווה איזה גג שהוא סביב $4.7, אז בסוף אם זורם מהמצרים גז ב3.5 או 4 נוכל לקנות. אז ההגנה בעצם מתייתרת כי נוצר מצב תחרות. הבעיה שלנו היום במתווה, ובעצם אולי זה הדבר שהכי מהצד השני מפריע למתנגדים, זה שאנחנו היום למעשה
בנקודה שהחברות יכולות להחליט, הן בעצם משתמשות בנו בשביל להשקיע או לא להשקיע. ולנו כמדינת ישראל יש אינטרס מאוד כבד שהם ישקיעו ויפתחו את המאגר. הדרך לעשות זה בלהבטיח להם את המתווה, וכל אלה שמתלוננים אומרים, רגע, אבל למה אתה 10 שנים עכשיו נותן להם חופש ממעורבות של חקיקה וממשלה? אז אני אומר להם, חבר'ה, אתם לא מבינים, בלי 10 שנים של ביטחון רגולטורי הם לא ישקיעו, הם לא יעשו כלום. אנחנו גם ככה מסתכלים עלינו כרפובליקת בננות, כל שני ו50 משנים את החוק. איזה משקיע זר יבוא למדינת ישראל שהוא לא יודע מה הולך להיות איתו? הוא אומר, אני אמצא גז, אני אגיד, אבל אז הנה, ייקחו לי את הכל. אז אני לא אשים פה ואני אלך למצרים. מצרים, מי שלא הכיר, עלתה במדיניות של $3 קבוע פיקס, אני מדבר עוד על הסיבוב הקודם שלה, ואז הפסיקו להשקיע שם. הפסיקו להשקיע עד שסיסי, לפני בערך שנה וחצי, אמר לכל מי שרצה לבוא ולהשקיע, אמר להם $6, אני מבטיח לכם, אתם תקבלו $6, זה יהיה המחיר. ברגע שהוא אמר את זה, הוא קיבל $20 מיליארד להשקעות בפיתוח גז למצרים, והנה תראו, הוא מצאו. אז אני לא יודע אם אצלנו יש עוד הפתעות יותר גדולות, אני מקווה אולי שכן, אבל יש לנו הפתעה אחת גדולה שיודעים שהיא כבר לא הפתעה, זה לוויתן, וחובה עלינו לדאוג שהמתווה הזה יעבור. אני רוצה לסיים, אמיר, אני גם יודע שהשעה מאוחרת וגם חם והכל, במסר מאוד פשוט. בסופו של דבר, המעורבות, וזה מה שהתחלתי איתו, של כל אחד ואחת מכם היא חשובה מאוד. אם אנחנו רוצים שהליכוד יוביל את הערכים הליברליים, נושאים של תחרות, אנחנו עכשיו, אפילו בנושא הבנקים, עכשיו אנחנו התחלנו להוביל תחרות, הגשתי הצעת חוק להפריד את כרטיסי האשראי מהבנקים, כדי שיהיה שוק הלוואות אמיתי וחי במדינת ישראל. עשיתי ביטוח פקדונות לבנקים קטנים, חדשים, דיברנו על זה, אתה לא היית בטוח אם זה נכון או לא נכון, אמרתי לך, אם אנחנו רוצים תחרות ורוצים בנקים חדשים שיכנסו, צריך לעזור להם, צריך לעודד את התחרות. המגמה הזו של לפתוח את שוק הבנקאות לתחרות היא מאוד מאוד חשובה. אם אנחנו רוצים שכל הדברים האלה יקרו, אז אתם צריכים להיות מעורבים. צריכים להשמיע את קולכם, לבוא לכנסים האלה, לדאוג שהשרים הרלוונטיים ישמעו את הדברים הנכונים, וביחד נעשה ונצליח. אז תודה רבה, שיהיה שנה טובה, מאושרת ושמחה ועם חדשות טובות לכולנו, והמון תודה שהזמנת אותי ובהצלחה לכולם. תודה. תודה רבה.